ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו בין דור לדוד. שלום דוד שלמה, מה נשמע? ברוך השם, מעולה, מה שלומך יאנה? ברוך השם, מצוין, תודה. טוב, אז הפרק שעבר היה על גברים, ופתחתי אותו בסיפור. אז הפעם גם כן אני אפתח בסיפור, והוא יהיה על נשים, הוא יהיה פרק המשך סוג של. טוב, אז ככה. אני במפגשים משפחתיים, יש לי הרבה בני דודים בגיל שלי, אז תמיד אני מסתלבטת עליהם, שאם הם לא עושים משהו או משהו כזה, אני יכולה לזרוק עליהם נעל, כפכף, אני תמיד עם נעליים מאוד גבוהות כאלה, יכולה לזרוק עליהם כפכף. ואז הם אומרים לי, גם אנחנו יכולים לזרוק עלייך כפכף, אני אומרת להם, כן. אבל נניח ואני אזרוק עליכם, ואני אלך להתלונן במשטרה שאתם הרבצתם לי, יאמינו לי. עכשיו, במפגש חנוכה האחרון, אמרתי את זה לדוד, שאמרתי לו, אני יכולה לזרוק עליך כפכף, אז הוא אמר לי, גם אני יכולה לזרוק עליך את הנעל שלי. אמרתי לו, כן, אבל אתה יודע מה ההבדל בינינו? אז הוא אומר לי, מה? אמרתי לו שאני אישה. אז הוא אומר לי, ואני גבר. אמרתי לו, כן, אבל אתה יודע מה זה אומר? אז הוא אמר לי שאת בוודאות מפספסת את המטרה ואני בוודאות קולע. אז הוא החזיר לי וכל הבדודים שם צרכו כאילו מישהו יכניס גול. אבל שחקתי איתם, כי בסופו של יום עדיין יש משהו במה שאני אומרת. כן. יש בזה איזה משהו שמאמינים יותר. עכשיו, שנייה, זה צד אחד של נשים. מצד שני, יש גם את המקום של הפמיניזם, ואישה תעשה הכל, כאילו יכולה לעשות הכל. ומצד שני, יש גם דרישה מאוד גבוהה. אפשר לראות הרבה פעמים אצל אימהות מין תסכול כזה, שלא מעריכים את מה שהן עושות. אז הרבה פעמים זה גם הגיע לשם, כי בכל המון דברים מובנים מאליהם, שאישה תעשה כי היא אישה. אם יש גם את המשפטים המוכרים, כל האנשים למטבח, כאלו. אז מה התפקיד של אישה? ודווקא עוד לא בזוגיות. באופן כללי, התפקיד של אישה, מה המקום שלה בעולם? אז קודם כל זאת שאלה ענקית, זו שאלה מאוד מאוד גדולה ויפה. אני רוצה דווקא רגע אחד להתחיל מהניסיונות לתקן. בואו נתחיל רגע אחד מהעיוות ומהניסיונות לתקן את העיוות, אוקיי? כי מה שאת הצגת, את הצגת בעצם איזושהי אפליה מתקנת. זאת אומרת, נשים היו כל הזמן נורא נורא מוחלשות וחלשות. לא לפני מלא שנים, לפני 150-200 שנה, זה מזעזע, אבל זאת הייתה המציאות. זה היה סביר שבעל מכה את אשתו, כי לא התנהגה יפה פשוט, כאילו אין, מה אתם רוצים, מה שנקרא, וזה לא היה רווח דווקא באזורים מוסלמים, ששם האישה עוד היא בכלל הייתה מושפלת באותם שנים. בואו, איך שהנצרות מסתכלת על אישה, זה לא פחות נחות מאיך שהמוסלמים התייחסו לנשים. אדרבה, אחד מהדברים הראשונים שהאסלאם עשה, זה שהוא מנע קבורה של בנות בחיים, שזה היה דבר מנהג נפוץ בקרב השבטים הפראיים שמוחמד שם היה. אחר כך הוא גם אנס ילדות בנות 5, אבל בסדר. אבל את זה אי אפשר לקחת שהוא מנע. פשוט לפי בהיגיון של שבט, כשנולדת בת היא עול, כי צריך להגן עליה וצריך להאכיל אותה, וכמות המלאכות שהיא יודעת לתת לקונגלומרט, לכלל, היא מאוד נמוכה, אז היו פשוט מי שהייתה נולדת לו בת, היו קוברים אותה בחיים, מי שהיה לו יותר מדי עול. באקט הישרדותי, והוא בא ואמר שנשים דואגות לנו ונותנות לנו וכו' וכו'. אבל בוא נגיד ככה, שניהם בשווה, גם הנוצרים וגם המוסלמים, הנוצרים רואים באישה שטן וכל מיני כאלה דברים מאוד מאוד נוראיים, הם פשוט קוראים את הסיפור של חווה והאדם הראשון כפשוטו, והם מבינים שחווה היא מיצג של השטן בעולם, והיא באה לפתות את הגבר, ובאה לגרום לו לצאת מהמקום שבו הוא צריך להיות וכו'. ממש ממש נקודת מבט מאוד רעה על נשים. אז במשך מאות שנים התעללו בנשים. ככה בפשטות, בצורה הכי ברורה שיש בעולם. אנשים גם כן, אם נסתכל רגע אחד על מאזן הכוחות, העולם של פעם היה מאוד פיזי. מכיוון שהיה בו מעט מאוד מכונות, מעט מאוד טכנולוגיה, בכדי לשרוד בעולם היה צריך פיזית המון המון כוח. בן אדם שרצה לעבוד בעבודה מסוימת, אז בואו נחזור רגע אחד, מה היו הצרכים של אנשים פעם? עצים לחימום בחורף, לחטוב עצים ביער, לקום ב-4 בבוקר, ללכת ליער, להגן על עצמך שם ביער מפני תוקפים, ועוד כל מיני, מעבר לעבודה הפיזית של לתת את המכות עם הגרזן יום יום. הלאה, לבנות בתים,
לעבוד בשדה, הכל עבודות נורא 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 פיזיות. העבודות הבודדות שהשאירו מקום גם לנשים זה טביעה עם צמר, יש מקומות מסוימים שגם כן החליבה של הפרות, גם ראיית צאן זאת עבודה מאוד פיזית, אבל כן היו נשים שעסקו בזה. יש פה, זאת אומרת, בעולם של פעם, אישה זה משהו שתלוי באחרים. אי אפשר להתחמק מזה, אי אפשר לברוח מזה. בעלי עסקים, זאת אומרת, אנשים שפשוט מזיזים סחורות ממקום למקום, זה היה דבר מאוד נדיר, שגם ברובו היה כרוך בהרבה סכנה, גם אם לא בדברים פיזיים. זאת אומרת, אם גבר הולך במדבר עם שיירה, אז הוא לא מהווה פיתוי לשאר השיירה מבחינה מינית בדרך כלל, אין לו בעיה עם זה. אם אישה נמצאת בשיירה והיא לבד, בלי מישהו ששומר עליה, זה יכול לעורר המון המון בעיות. זאת אומרת, לנשים פעם כמעט ולא היה אפשרות לעמוד בפני עצמן. הן תמיד היו צריכות להישען ולהיסמך על מישהו מסוים. באיזשהו שלב, אנשים אמרו, נמאס לנו, די, מושחתים נמאסתם, מה שנקרא. העולם מתקדם גם כן, ונהיה לאט לאט פתאום צורת המסחר השתנתה לחלוטין, הכסף נכנס לעולם, זאת אומרת, סחר חליפין כבר לא היה רלוונטי, נכנסו מלא מכונות, קרו המון המון דברים שביטלו את הפיזיות מהעולם. כבר היום בשביל להתפרנס, גם בן אדם שהוא חלש, חיוור עם משקפיים עגולות, יכול להרוויח יותר כסף ממך, כי הוא בהייטק מפתח איזושהי תוכנה, ודווקא אותו אחד שהוא בריון ועושה הובלות, רוב הסיכום שהוא מרוויח הרבה פחות כסף. זאת אומרת, העולם נהיה פחות פיזי. ואז נשים התחילו לעשות מה שנקרא העדפה מתקנת. זאת אומרת, שצורת ההתייחסות לאישה, הכניסו את זה בתוך החוק, בחוקים הלא כתובים של החברה, תהיה תמיד מעדיפה את הנשים מאשר הגברים. למה? כי הם אמרו, תראה, אם אנחנו רק נשווה את הגברים לאנשים, זה פשוט לא יחזיק מעמד. כמו כשבן אדם רוצה לעשות איזשהו שינוי פנימי, אז הרמב"ם אומר שבשביל נניח בן אדם שהוא כעסן ורוצה לתקן את עצמו, הוא צריך ללכת לקצה השני, שאפילו אם יעשו לו דברים שכן צריך לכעוס עליהם, שהוא לא יכעס, בכדי שהוא יתאמן ואיכשהו יחזור לאמצע. אז בגדול ניסו לעשות את זה גם כן מבחינה חברתית, וזה מין איזשהו אפקט של מטוטלת. עד היום התעללו בנשים, בואו נחזיר לגברים קצת, ואז זה יתאזן איפשהו. אי אפשר עדיין לדעת מה התוצאות של הניסוי הזה. זה ניסוי שהוא רק בין 150 שנה בערך, ויש לו גם כן הרבה נספחים, זאת אומרת הרבה דברים שנדבקו לשם, שהם כבר רואים שהם לא נכונים, תכף נדבר עליהם, אבל הניסוי עצמו אי אפשר לדעת מה התוצאות שלו. לבינתיים אנחנו היום נמצאים בדור ובזמן שאומנם הגברים לא סובלים כמו שאנשים סבלו פעם, כן? אי אפשר להשוות, אין הרבה גברים שחוטפים מכות, ואני בכוונה משתמש במילה הרבה כי אני כן נחשפתי לכמה וכמה מקרים של גברים שחטפו מכות מהאנשים שלהם, ולא דברים פשוטים בכלל. כולם נחשפו גם כן לסיפור של שולי רנד, שהוא נורא התבייש בו, אבל בסוף באומץ הוא חשף אותו, והוא סיפר לכולם שהוא היה פשוט גבר מוכה. זה לא נעים לגבר לספר כזה סיפור, אבל זה מה שהיה בכל זאת. ובסופו של דבר, הם לא סובלים כמו שאנשים סבלו, אבל עדיין יש הטיה מובנית בכל המערכות לטובת נשים. בסדר? כרגע, אם שופטים את הניסוי כרגע, הוא לא עובד. מה הכוונה? זאת אומרת, ברור שיש לו אחוזים מסוימים של הצלחה. זאת אומרת, היום אם נשמע על מישהי שמקבלת מכות או שמשפילים אותה או משהו כזה, אפילו לא מכות פיזיות, זה יעורר בנו חלחלה ואנחנו נגיד שצריך לטפל בזה. אז זאת כן הצלחה מסוימת, אני לא לוקח את זה להקצנה. אבל זה לא מצליח עד הסוף מצד אחד, ומצד שני יש פה המון המון נפגעים בדרך. רואים את זה מאוד כשחבילות מתפרקות, כשיש גירושין, גברים נורא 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 סובלים. זאת אומרת, אישה יכולה בלי להתבלבל, פשוט להוציא צו מעצר על בעלה ולטעון שהוא רצה להרוג אותה, ובלי לשאול יכניס אותו למעצר ויתנו לו צווי הרחקה, ויכולה לטעון כנגדו כל מיני דברים בקשר למשמורת ולילדים. בקיצור, ההטיות לרעה האלה פוגעים בהמון המון גברים, והם לא באמת משפרים
עד הסוף מה שנקרא את היחס כלפי אנשים, ופה אני רוצה באמת להסביר מה אני מתכוון לומר. בסופו של דבר אי אפשר לקיים חברה על הפחדה תמידית. זאת אומרת, זה שיש חוק ויש סנקציות כנגד מי שפועל כנגד החוק, זה חשוב כמסגרת. אבל בסוף בן אדם צריך להפנים את מה שהחוק אומר. ולכן חוקים צריך להיות בהם איזשהו היגיון. ניתן דוגמה מחוקי תנועה. אני אומר עכשיו, אסור לנסוע בכביש מהיר יותר ממהירות של 110. זה המקסימום, יש כבישים מסוימים שעכשיו עשו 120, בוא נניח, אסור לנסוע יותר מ-120. מי שנוסע יותר מ-120, אז יש כללים לפי מדרג המהירות שהוא עבר, הוא ישלם קנס, יכאב לו בכיס מה שנקרא. בואו ניקח דוגמה יותר טובה. אסור להתעסק בפלאפון בזמן נהיגה. מי שעכשיו העלו את הקנס של זה, או שיש בקשה להעלות את הקנס של זה, מ-1,000 שקלים ל-10,000 שקלים. מה המטרה של החוק הזה? לא ידעת? לא ידעתי ל-10, ידעתי ל-1,000. לא, 1,000 זה כבר היום. כן. ועכשיו רוצים לעשות העלאה, או שכבר עשו, שרוצים להעלות את זה ל-10,000 שקלים. עכשיו, מה הנקודה שיש פה? יש פה חוק שהוא נותן לבן אדם הגבלה, אבל יש בו גם היגיון. כל בן אדם מבין שנהיגה זה דבר שמצריך מאיתנו את כל המערכות שלנו. אנחנו משתמשים בידיים, ברגליים, בעיניים ובאוזניים. ואם אתה תתה חלק מהקשב שלך אל הפלאפון, בהכרח ייגזל ממך חלק מהקשב לכביש. עכשיו, אותו נהג שאומר לעצמו, אני עדיין יכול, כי אני מיומן נורא בנהיגה, הוא לא לוקח בחשבון מיליון דברים, שהכביש הוא מאוד מפתיע, ושאומנם הוא אולי מאוד מיומן, אבל אנשים אחרים מסביבו לא מיומנים. בא החוק ואומר, לא מעניין אותי מי אתה, לא מעניין אותי כמה אתה מיומן, לא מעניין אותי שאתה כבר עושה את זה הרבה זמן ולא קרה כלום, אני אתפוס אותך, אתה תחטוף קנס של 10,000 שקל. עכשיו, הנהג הזה, שהוא מגביל את עצמו ובא לו לקרוא את הוואטסאפ, כי הוא בדיוק היה באמצע, לא יודע מה, מריבה עם אשתו, הוא רוצה לדעת מה היא ענתה, או שהוא בדיוק מחכה לתשובה ורק שנייה להציץ, הפחד של 10,000 עוזר לו להימנע מזה, ורגע אחד אחר כך הוא גם מבין את זה. עכשיו, אם לא היה את זה, אלא נניח אני הייתי עושה עכשיו חוק, שג'ינג'ים ביום שני אסור להם לנסוע נסיעות מעל 100 קילומטר, ומי שעושה את זה גם חוטף קנס של 10,000 שקל. עכשיו, בדבר הזה יש רק חצי. זאת אומרת, יש רק את ההפחדה. אין את ההיגיון שעומד מאחורי זה. אז לאורך זמן זה לא מחזיק מעמד. כי אנשים מתקוממים נגד דברים שהם לא מצליחים להבין אותם בשום צורה. בסדר? עכשיו, ההטיה הזאת שהייתה בהתחלה כלפי נשים, ועכשיו היא כלפי גברים, אין בה באמת שום היגיון. ולכן זה לא מחזיק מעמד כי אנשים מתקוממים נגד זה. אוקיי. ולכן, מה שאנחנו צריכים לעשות, אגב, זה לא סתם מה שאני אומר שזה לא מחזיק מעמד, יש כבר היום כמה וכמה חוקים בכנסת שמנסים, שעומדים כאילו על הפרק, ומנסים לבטל את האפליה המתקנת לטובת נשים. זאת אומרת, הן אומרות לפחות בוא נשווה, הם לא זוכרים שאנחנו הגענו ממקום של חוסר שוויון. הגענו ממקום שנשים באמת סבלו, ואין הצדקה לסבל הזה. אז בסופו של דבר הזיכרון הוא קצר, זאת אומרת, מי שנמצא במצב של היום, אומר איזה, מי ייגע בנשים, תראה באיזה מצב טוב הם, בוא נחוקק איזה חוק נגדם, וזה באמת יכול לקרות. עכשיו, לכל אלה שאומרים, העולם צועד קדימה וזה לא יחזור פעם, אני תמיד מציע לקרוא היסטוריה בראי העתיד, לא בראי העבר. עוד פעם, מישהו שאל אותי, היסטוריה זה לא דבר משעמם, יאללה חלאס, זה היה, מה הסיפור שלך? למה אתה כל כך, אני נורא אוהב את זה. אמרתי לו, תראה, היסטוריה זה ללמוד מהטעויות של פעם להיום. אז אני לא קורא היסטוריה בתור, ספר לי מה היה פעם, אני קורא היסטוריה בתור, בוא נראה מה עוד יכול לקרות היום. והיו גלים כאלה. זאת אומרת, היו לא בקיצוניות שיש היום, אבל היו גלים ומקומות שכיבדו פתאום מאוד נשים, והיו גלים ומקומות שפתאום עוד פעם זלזלו בהם ועוד פעם. זאת אומרת, זה שעכשיו אנחנו על הגל, וכיום כביכול הנשים נמצאות במצב טוב, והגברים במצב נסבל, כי הם לא סובלים כמו שנשים סבלו פעם, זה לא מבטיח כלום. בסדר? צריך לעשות פה תיקון אמיתי, אחרת זה פשוט לא יחזיק מעמד. דוגמה, בתרבות הסינית, האישה היא כמה וכמה וכמה רמות מעל הגבר. לדבר הזוי, הייתי בסין, אמר לי שם איש קשר, אתה נכנס לחנות במרקט, זו חנות שמייצגת מפעל בדרך כלל, גבר אומר לך מחירים, אל תתייחס. תחכה שהאישה תדבר כי היא המילה האחרונה.
הסתכלתי עליו ככה, ואז כשהגעתי למרקט, גבר בא, עושה לך עם המחשבון מחירים, אישה מגיעה באמצע התהליך, בלי בכלל להתבלבל, היא דוחפת אותו פיזית הצידה, ואומרת לי, כן אדוני, מה אתה צריך? כאילו, עד עכשיו בכלל לא דיברתם. זאת אומרת, אני הייתי מצפה, נניח, אם הייתי רואה את זה באיזו חברה מאוד מיושנת, שגבר עושה את זה לאישה, זה היה מתיישב לי. פה זה לא יסתדר לי בעין לחלוטין. הזכיר לי את הצד השני עוד דבר, הייתי שם עם אשתי גם, ופתאום ישבנו בלובי של המלון, אז אני הבאתי לעצמי כיסא, ואשתי הביאה לעצמי כיסא. הוא השתגע, האיש כשהוא אומר לי, איך אתה לא לוקח ממנה? כאילו, עכשיו בואי, זה לא היה איזה כיסא כבד, אני ג'נטלמן ואני כן דואג לה וכולי, אבל אני הייתי באמצע לסחוב לעצמי כיסא, והיא סוחבת לעצמי, היא לא נכה. הוא היה בהלם מוחלט מהדבר הזה, הוא היה ישראלי שנשוי לסינית, הוא אמר לי, זה, וכולי, זה, אם הייתי עושה את זה לאשתי, הייתי ככה וזה ופה ושם, יש שם פערי מעמדות הפוכים, וסין היא תרבות עתיקה מאוד. בסדר, אז יש פה... רגע, שנייה. הוא אמר בעצם, אם הוא לא היה לוקח לכיסא, מביא לכיסא, אז מה היה קורה? יש כאילו סנקציה? והייתה מתגרשת ממנו. מתגרשת? אני לא יודע אם היא הייתה עושה את זה, אבל זה רק כאילו מראה את הפערים במעמדות. זה כמו שגבר בתרבות מאוד מאוד עתיקה, אם אשתו לא תעשה לו את מה שהוא חושב שמגיע לו, אז הוא יתעצבן עליה ויחס עליה ועשה מזה דרמה. זה דבר הגיוני. אוקיי. זאת אומרת, לא הגיוני לי, כן? אבל זה הגיוני שזה יקרה שם. אז את אותו דבר, רק הפוך. זאת אומרת, אנחנו, קל לנו לקלוט את זה שגברים עשו את זה לנשים. אצלם, נשים עושים את זה לגברים, והייתי שם לפני הרבה שנים, אבל זה עדיין אחרי, בשנות ה-2000 המאוחרות אלינו יחס, מה שנקרא, נגיד 2015, משהו באזורים האלה. לא... אוקיי. אז זאת אומרת, אני מנסה להוכיח מכאן, שיש גלים בעולם, ואם אנחנו לא נדאג לתקן באמת את מעמדה של האישה, ואת מעמדו של הגבר, שעליו דיברנו בפרק הקודם, זה פשוט לא יחזיק מעמד, כי יהיה לנו רק חצי עבודה, אנחנו רק נדע להפחיד את הגברים, שפעם יכלתם לעשות מה שבא לכם כביכול, היום אם אתם תעשו משהו לאישה, אתם תחטפו פה ותחטפו שם וכל מיני כאלה דברים. זה לא מחזיק, זה רק חצי עניין, ובאמת, בדיוק בשביל הנקודה הזאת, מאוד מאוד חשוב, מה שאנחנו מדברים עליו היום, שזה באמת לחפש ולמצוא את מעמדה של האישה המדויק, ופשוט לתת לה אותו. ושהיא תבין אותו ותבין את המקום שלה, וכמו שגבר הוא מוגבל, גם אישה היא מוגבלת, והזכרת את זה בחצי מילה, את הנושא של הפמיניזם, שכל מה שגבר יכול לעשות, גם אישה יכולה לעשות, וכל מיני כאלה דברים, שזה שוב פעם, זה נובע מאיזשהו מקום, של חוסר הגדרה, כי בסופו של דבר, אם יש משהו באמת לאישה שהיא לא יכולה לעשות, ואנחנו דוחקים בה שהיא תעשה, סופה שהיא תנחל רק אכזבות מעצמה. אז כמו שזה טוב לפתוח לבן אדם אופקים ולתת לו באמת את המקום שאליו הוא צריך להגיע, ככה זה מאוד לא טוב לפתוח לבן אדם אופקים שהוא באמת לא צריך להגיע אליהם. זאת אומרת, אם אני אבחן אריה לפי כישורי התעופה שלו, אז הוא יהיה אריה מאוד מאוד נכשל. נכון. אז ההגבלות הן מצד אחד מגבילות אותנו, ואנחנו כאילו, אני מבין את התנועה הזאת של נשים, שמה זה עד עכשיו הגבלתם אותנו, אנחנו נראה לכם מה זה, אבל כשרגע מתבגרים מזה שנייה, מבינים שוואלה, לא חייב, לא הכל חייב, ובואו נתמקד במה שאנחנו טובים בו, ואין אף יצור בעולם שהוא טוב בהכל. פעם חבר טוב אמר לי, ברווז הוא גם יודע ללכת, גם יודע לעוף, וגם יודע לשחות, ואת שלושתם הוא לא עושה טוב. אז אנחנו לא רוצים להיות ברווזים, אנחנו רוצים להיות ממוקדים במשהו אחד, ובאמת לדעת לעשות אותו. בואו נחזור לדבר עכשיו רגע אחד על נשים, על התפקיד שלהם וכו'. עד עכשיו בסדר, מובן? כן, כן, כן. יופי. אז אם אנחנו רגע אחד מסתכלים זרקתי את זה בחצי משפט בפרק הקודם, שהמהות של גבר, אני רגע אחד חוזר לשם, זה להמציא צורך ולענות עליו. זאת אומרת, הוא לא לוקח דברים ומשפר אותם, אלא הוא לוקח דבר, ממציא דבר שלא קיים, ואותו הוא עושה את הדבר ההתחלתי שלו. בסדר? מהותה של אישה זה בדיוק הפוך. אני לא יודע אם זה הפוך, אבל זה משהו אחר. זה לקחת דבר שהוא כבר קיים ולשפר אותו. עכשיו, כמו שאמרתי שמה, שגם גברים יש בהם צד נקבי, ואין מישהו שהוא זכר ב100%, אז גם לגברים יש את הצד הזה של לקחת דברים
ולשפר אותם, ולא תמיד הם רוצים להיות אלה שיוזמים ואלה שממציאים דברים, בוא נקרא לזה סוג של יש מאין, כן? זה לא, אף אחד לא עושה דברים יש מאין, אבל הם סוג של הולכים למקום חדש לגמרי. גם לנשים יש בהם צדדים. זה שמישהי היא אישה לא אומר שהיא ב100% אישה, אין מישהי שהיא ב100% אישה. אז תמצא אישה שהיא יותר רוצה ליזום ופחות רוצה לשפר דברים קיימים, ותמצא גבר הפוך מזה. אנחנו מדברים רק על הרוב. לא ניפול כאן לסטיגמות ונגיד שאישה לא יכולה ליזום, חס ושלום, נשים יכולות ליזום, יש יוזמות נפלאות שהן של נשים וכו', אבל רוב התנועות של רוב הנשים זה לקחת דבר קיים ופשוט לשפר אותו, להפוך אותו לטוב יותר. לא להתחיל דברים מאפס, אלא לקחת דברים ולשפר אותם. עכשיו, סתם כזה, יש פה איזושהי נקודה מאוד, מאוד יפה ביהדות שמראה את זה. זאת אומרת, זה לא שמשם לקחתי את זה, אי אפשר להוכיח את זה משם, אבל זה מאוד חמוד לראות את זה גם שם. שנשים, כידוע, הן פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה. וגברים הם חייבים ממצוות עשה שהזמן גרמה. אני אסביר את המשפט הזה, כי הרבה אומרים אותו ולא מבינים אותו. אז יש מערכת של מצוות. יש דברים שאומרים לנו כן לעשות, ויש דברים שאומרים לנו לא לעשות. המצוות שאומרים לנו כן לעשות, האקטיביות, נקראות מצוות עשה. המצוות שאומרים לנו לא לעשות, זה מצוות לא תעשה. במצוות לא תעשה, גברים ונשים שווים. אין שום הבדל ביניהם. שמנו בצד. מצוות עשה, יש דברים שתלויים בזמן, ויש דברים שלא תלויים בזמן. דוגמה לדברים שתלויים בזמן, אכילת מצה בפסח, שזה אגב נשים חייבות, זה אחד מהחריגים, אבל דוגמה, אכילת מצה בפסח, תפילה ב3 פעמים ביום, הנחת תפילין דווקא ביום ולא בלילה, ציצית דווקא ביום ולא בלילה. בדברים האלה שתלויים בזמן, המצוות עשה שתלויות בזמן, מהם נשים פטורות. מצוות עשה שלא תלויות בזמן, כמו דוגמה, כיבוד הורים ועוד כאלה, בהם נשים חייבות כמו גברים. זאת אומרת, הפער בין גברים לנשים הוא לא מאוד גבוה, הוא רק נוגע למצוות עשה, שהזמן גורם אותם, שהן תלויות בזמן. וכאן שמעתי פעם ככה שזה אחד המיצגים היפים שמבדילים לפי היהדות בין גברים לנשים. שהגברים שהם כביכול יזמים, הם צריכים לתקן את עצמם ברמה יותר גבוהה מאשר האישה. ולכן מחייבים אותם גם כן באופן אקטיבי, יזמי, לעשות דברים שהם יש מאין, אתה תתחיל להניח תפילין וכו' וכו'. המצוות האחרות של אנשים הן יותר תגובתיות, יש כבר מצב ואתה צריך לענות עליו. אז זה סתם כאנקדוטה, זאת אומרת, זה לא באמת שמשם לקחתי את זה, התנועה הזאת של גבר ושל אישה היא מוזכרת בהרבה מקומות, וגם מי שקצת מסתכל יכול לראות את זה, החל מהדבר הכי בסיסי בין נשים לגברים, שזה צורת ההולדה. גבר הוא מאוד מתחיל יש מאין שם, ואישה לוקחת את הדבר שהגבר מביא עם מה שהיא מביאה, ומפתחת אותו לכדי עובר וכו', ואחר כך יולדת אותו. אוקיי, עכשיו, בהינתן שזה הדבר, בוא נתחיל לערוך מערכת של השוואות. למרות שאני לא אוהב השוואות, אבל בוא נראה רגע אחד שנייה כן את הנקודה הזאת, כי אנשים כן עושים את זה. אז עכשיו בא מישהו ושואל, רגע, מה יותר טוב? גברים או נשים? אז עכשיו ככה, אם אתה יוצא מתוך נקודת הנחה שהתפקיד הגברי והתפקיד הנשי הוא אותו תפקיד, שייך להתחיל לעשות השוואות. אבל אם אתה יוצא מתוך נקודת הנחה שלזכר ולנקבה יש לשניהם תפקיד ביחד, אז אין עניין לעשות השוואות. אלא לכל אחד יש את העבודה שלו, לכל אחד יש את התפקיד שלו. וכשכל אחד יעשה את התפקיד שלו הוא יהיה מאושר. הוא יהיה מבסוט על עצמו, כי הוא עושה בדיוק את מה שהוא צריך לעשות. וזה משתלם לו עם כוחות הנפש שלו. את יודעת, מי שהיווט את החשיבה שלו ובכוונה שם לעצמו כל מיני ציפיות נורא גבוהות או משהו כזה, חריג, אני לא מדבר עליו. יכול לטפל בזה, אבל אפשר להבדיל בין דבר שבאתי איתו מובנה מהבית לבין דבר שהוספתי לעצמי. אז דברים שבאתי איתם מובנה, גבר שיהיה עסוק כל החיים שלו בלא ליזום דברים וברק לשפר דברים של אחרים, הוא ירגיש לא ממומש באיזשהו מקום. עוד פעם, גם בתוך הגברים זה ספקטרום, זה לא משהו שהוא שחור ולבן. אז יהיה גבר אחד שאתה תראה אותו שאם הוא לא קם בבוקר וברא את העולם מחדש, אז הוא לא מרגיש מרוצה מעצמו. אז הוא זכר.
ויש מישהו אחר שהוא עושה מה שאנשים אחרים אומרים לו, אבל הוא עושה את זה בדרך מאוד טובה. הוא מגדיל טיפה ראש, הוא מרגיש מזה מבסוט, זה בסדר, הוא לא מגדיל ראש בעבודה בכלל, אבל בבית הוא קצת עושה מעבר לזה, מצוין. בסדר? אישה לעומת זאת, אם מכל החיים שלה תצטרך להתעסק ביוזמה, באיזשהו שלב יהיה לה קשה עם זה. זה יספק את הצדדים הזכריים שבה, אבל יהיה לה קשה עם זה. היא רוצה, תן לי רגע אחד, אני לא צריכה ליזום פה, אני צריכה להיות זאתי שכביכול קצת יותר, אני לא רוצה לקרוא לזה מגיבה, כי זה לא תגובה. נשים לפעמים כשהן משפרות דבר שהזכר מביא להם, הן הופכות אותו למשהו אחר לגמרי, כן? זה לא רק תגובה למשהו שלהם, אבל הן צריכות איזשהו קרקע יציבה, איזשהו בסיס שעליו הם יוכלו לבנות. זכר לא צריך את הקרקע הזאת, הוא מייצר אותה בעצמו. אז זה תפקידה של האישה. עכשיו, יש כאן הרבה יותר במה שלא אמרתי, מאשר במה שכן אמרתי, ואני רוצה להסביר את הנקודה הזאת, כי כשאני אומר שזה ההבדל בין גברים לנשים, אז רק זה ההבדל בין גברים לנשים, ולא שום דבר אחר. אוקיי. בסדר? זאת אומרת, עכשיו, נניח, אחד הנקודות שלי הכי כואבות בעולם פה, זה שאין מספיק השכלה תורנית לנשים. נשים לא לומדות מספיק תורה. עכשיו, למה נשים לא למדו מספיק תורה במשך השנים? היה טוב. אם אנחנו הולכים 200-250 שנה אחורה, רובן ורובם היו אנאלפביתים ואנאלפביתיות בכלל, גברים בקושי ידעו לקרוא. ההשכלה בכללית הייתה ברמה מאוד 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 נמוכה. הנשים של היום והגברים של היום הם מאוד מאוד משכילים. אז אם אני עכשיו לוקח סבתא תמימה מרוקאית ממרוקו, שהיא מבחינתה לא חכמה יותר מדי, ולא קראה יותר מדי, ולא שמעה מגוון של דעות בחיים שלה, ואני אומר לה, הרב אמר שיש אלוקים, מבחינתה זה מספיק, אני לא צריכה יותר מזה. אני אומר לה, הרב אמר מותר, הרב אמר אסור, אסור. אין איך קוראים לזה, זה בסדר. זה חופף, זה מתאים לכלים שלה. את שאר ההחלטות בחיים שלה, היא גם מקבלת בצורה כזאת. אז אין לה בעיה עם זה. אבל ברגע שאישה או גבר, כן, הם הגדילו בחיים הגשמיים שלהם את היכולות הקוגניטיביות שלהם. והיום כשהם מקבלים החלטה, אז הם מתייעצים עם זה, וכותבים לקלוד, ופה ושם, ותדתה, ועושים מערכים שלמים, ושומעים מגוון של דעות, ופתאום יש להם ככה, ופה ושם. אי אפשר עם הסנפירים הענקיים האלה לשחות בתוך קערת מים. זה כבר לא עובד. אז ביהדות גם כן צריך להקביל את זה, ולתת בדיוק את אותם מענים. נשים היום צריכות לדעת הרבה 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 יותר תורה ממה שהן יודעות. עכשיו, למה זה לא מתפתח? בעיניי, כי יש עיוות בחשיבה של ההבדל בין גברים לנשים, שלוקחים בחשבון שנשים צריכות להיות בבית, ולוקחים לזה סימוך של כל כבודה בת מלך פנימה, ורק צריכות להתעסק בענייני הבית, ובכלל זה שהם יוצאים לעבוד זה בדיעבד, וזה לא היה צריך להיות, ואם הם כבר יוצאות, אז שיצאו כבר בעבודות שהן כמה שפחות יוצאות החוצה וכו'. רגע, זה ממש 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 לא מסתדר לי. למה? היום כשמסתכלים, בגלל שאמרת תורני, ישר הלכתי לציבור החרדי. בציבור החרדי רוב הנשים עובדות, כי יש כל כך הרבה בתים שהאישה עובדת והגבר לא, כי הוא לומד. תדבר עם בחור חרדי קלאסי, הוא יחפש אישה שעובדת ומרוויחה... באיזה מקצועות? העדפה זה ההייטק, שזה כמובן בנפרד. זה העדפה של היום. העדפה של פעם הייתה מורה או גננת, נכון? כן. זאת אומרת שגם כשאישה יוצאת לעבוד, זה רק בכדי לאפשר לבעל לשבת וללמוד, וזה סוג של כאילו בדיעבד. זה לא היה צריך להיות. כן, אבל היום זה ממש בדרישות. כאילו, זה לא מסתדר לי שזה בדיעבד. אני מבין מה את אומרת. אוקיי. אני מבין מה את אומרת. עדיין, אם את תחפרי שם לעומק, את תראי, זאת אומרת, תראה. אם הייתה מספיק הערכה לתורה, והיו משלמים למי שלומד תורה כמו שצריך, הייתי מעדיף אני לשבת ללמוד, ושאשתי לא תצטרך לעבוד. אבל כיוון שאין מספיק הערכה לתורה, אז אין מה לעשות, וכאן נכנסת נקודת הבדיעבד, אני חייב בשביל שאני אוכל לשבת ללמוד ולקיים את עולם התורה, שזה ערך חשוב מאוד, אז
אני צריך שאשתי תעבוד, אז מה אני אעשה? אני אתן לה סוג של עבודה שהוא כמה שפחות החוצה, כמה שיותר פנימה. לא שאני אומר שזה דבר לא נכון, החוצה והפנימה, בסדר? אבל אצלם, לפי מה שאני התרשמתי, זה מגיע מתוך נקודה של חלק מהדיעבד, בסדר? אוקיי, הבנתי. מה זאת אומרת, אין מספיק הערכה לתורה מבחינה כספית? עוד פעם, זו טענה שלהם. יש ציפייה שבן אדם יישב וילמד תורה ואנשים אחרים ישלמו לו באופן כללי? אנחנו כעם, כמדינה, אנחנו קצת חורגים, פותחים פה איזה מרפסת וזה בסדר. אנחנו כעם, כמדינה, צריכים אנשים שיקדישו את כל חייהם לתורה. כמו שאנחנו צריכים אנשים שיקדישו את כל חייהם. מה זה כמו? לא. זה לא כמו. מדינה צריכה קצת אנשים שיקדישו את כל חייהם לחקר המדע והפיזיקה, בשביל שהמדינה תהיה דוגמה, כן, פיזיקה, כימיה, לא משנה מה, כדי שהמדינה תתקדם. אז גם אם המדען צעיר הזה יושב במעבדה וכרגע כל הניסויים שלו כושלים ולא יוצא מהם כלום, אנחנו משקיעים בו כסף, כי אנחנו אומרים לעצמנו, יום אחד הוא יגלה משהו שיקדם אותנו מעבר לכל המדינות. תקחי את זה, שוב אני אומר את דעתי האישית, תכפילי את זה פי 1000 לפחות, ותמצאי את הצורך שלנו בלומדי תורה. אנחנו צריכים אנשים שיקדישו את כל חייהם לתורה. וכן, הציבור צריך להחזיק אותם בדיוק כמו שהוא מחזיק מדע ותרבות והמון דברים. יש במדע ובתרבות שאנחנו מחזיקים כל כך הרבה דברים מטומטמים, שאנחנו כבר היום יודעים שהם מטומטמים, בסדר? אפילו בלי לחכות את כל הזמן הזה, שברור שצריך להחזיק לומדי תורה. אוקיי, כן, כן, זה מתחבר לפרק על הצבא. בסדר, הבנתי. אז אנחנו צריכים את לומדי התורה האלה, ושוב. אוקיי, הבנתי את הכוונה במשפט. אז עכשיו, זה נניח אחד מהעיוותים, שלדעתי בגלל שתפסו את תפקידה של האישה בצורה מעוותת, אז לכן לא דאגו לה למספיק השכלה תורנית. כי אמרו בעצם, היא לא צריכה, היא תעשה מה שבעלה אומר לה. אנחנו נלמד את הבעל מלא דברים, לא משנה שגם את הצד הזה הזניחו בהרבה רבדים, והיום בעיקר מתעסקים בלימוד גמרא. רוב לומדי התורה של היום מתעסקים בלימוד גמרא, שוב, אני אומר לצערי, כי בעיניי זה לא דבר נכון, זאת לא חלוקה נכונה. העיסוק צריך להיות רובו בפנימיות התורה, מיעוטו בהלכה ומעט מאוד בגמרא, לדעתי. אבל בואו נשאיר את זה רגע אחד בצד. מעבר לנקודה הזאת, גם בעיקר אצל האנשים, הזניחו את כל הנושא הזה. זאת אומרת, שמצפים שאישה תחנך את הילדים שלה כי היא בבית, בסופו של דבר, ותעביר להם משהו שהיא בעצמה כבר לא כל כך מאמינה בו, לא כי חסרה לה אמונה, או כי היא לא בסדר, אלא כי בשביל לבסס אמונה צריך ללמוד. והיא אומרת לילד שלה, התורה זה הערך הכי חשוב, וממה היא ניזונת? מזה שהיא שמעה את זה במקרה הטוב, מזה שהיא שמעה את זה בשיעור של איזה רבנית, או כי היא עדיין לא מעיזה להגיד ההפך. אוקיי. אני מאמינה שיש גם חינוך שאסור לחשוב אחרת. בכל חברה. לא, בסדר. אז לכן יש את האתגר ללמוד. אני אומר את זה גם כי זה איזושהי טענה על החברה החרדית שהיא אוסרת לחשוב אחרת. זה לא נכון. כל בן אדם שטיפה יתעסק במערכות חברתיות יודע שהחברה מגינה על עצמה, והחברה לא נותנת, מעצם מהותה, היא לא נותנת לכל פרט לחשוב בנפרד. אם היא הייתה נותנת לכל פרט לחשוב בנפרד, היא לא הייתה חברה, היא הייתה אוסף של פרטים. אז כן, זה לא נשמע לנו נחמד, זה נשמע לנו כאילו שוללים מאיתנו דברים. כן, שוללים מאיתנו דברים ואנחנו בוחרים בזה. אין מה לעשות, אתה במדינה, אתה לא מחשב לעצמך את החוקים, לא נותנים לך לחשוב על זה. אתה אומר, כן, אין בעיה, תחשוב. אבל אם מישהו יותר מדי יחשוב על זה ויתחיל לפעול לפי זה, הוא יהיה אנרכיסט. אנחנו לא רוצים אנרכיה. מה זה אנרכיסט? אנרכיה זה מישהו נגד שלטון וכו' וכו'. אז זה לא מה שאנחנו רוצים שיהיה, וכל חברה מגנה על עצמה, בטח חברה שאין לה, תחשבי עוד, אני נתתי דוגמה ממדינה, למדינה יש מערכות אכיפת חוק. לחברה יש לה כל מיני סנקציות שיכולה להטיל, בעיקר למנוע מבן אדם כל מיני הטבות שהיא נותנת, אבל אין לה משטרה. בסדר? אז לא צריך לייפייף את זה, וגם החברה הלא חרדית בישראל, בין אם זה הדתית לאומית, בין אם זה לא דתית בכלל, יש לה מערכות ששומרות על עצמם ולא נותנות לחשוב מחוץ לקופסה, זה חלק מהמהות של חברה. אוקיי, נחזור לנשים. אני חושבת שלא
לא עד הסוף הורדנו דברים לפרקטיקה, אוקיי? אוקיי. גם אצל גברים. Mm-hmm. אוקיי, אוקיי, שורה תחתונה. מה... איפה זה פוגש אותי, את שואלת? כן, איפה היא רואה את זה ביום יום שלה? כי בסופו של יום, היום, בואי נסתכל רגע על הציבור הכללי ועל רוב העולם, החיים של גברים ושל נשים נראים פחות או יותר אותו דבר. יש לימודים ביסודי, ואז יש, לא זוכרת איך קוראים לזה, ואז יש תיכון, ואז יש צבא, וטיול או עבודה, וכאילו בגדול המסלול הוא אותו דבר. אז איפה שם זה מתבטא? אני רוצה רגע אחד לעשות הבהרת ציפיות. ההבדל בין גברים לנשים הוא לא הבדל מאוד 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 גדול. זאת אומרת, בגדול אנחנו שנינו בני אדם, ואנחנו מאותו סוג בקטע הזה. יש בינינו הבדל לא גדול. מה כן? זה יפגוש, ועוד איך שזה יפגוש. דוגמה. בן אדם עכשיו מתלבט, באיזה עבודה כדאי לו לבחור. האם בעבודה שהיא, לא יודע מה, נניח יותר ללכת ולפתוח עסק משל עצמו וכו' וכו', או לא, לעשות עבודה שהיא קצת יותר, נניח להיות שכיר. עכשיו, זאת לא תשובה חד משמעית שלגבר יתאים יותר להיות יזם, ולאישה יתאים יותר להיות שכירה דוגמה, כן? לא זה מה שאני אומר. אבל אני אומר שבהחלט חלק מהשיקולים שאישה צריכה לקחת בחשבון לפני שהיא יוצאת להיות יזמית ועצמאית, שהיוזמה הזאת יהיה לה איתה קצת יותר קשה מאשר לגבר, כי זה לא יבוא לה באופן טבעי כמו שזה בא לגברים. אני יודע שאני מעורר פה את חמתם של חלק מהאנשים, זה בסדר גמור, אין שום בעיה, אבל אני שוב אומר את זה בזהירות המתבקשת. אני לא אומר שזה בכלל לא, אני לא אומר שכל הנשים שוות בזה ואותו דבר בזה. עדיין אישה צריכה לקחת בחשבון שיש מצב שהיא צריכה להכניס את זה למערכת השיקולים שלה פשוט. דוגמה. בואו ניקח דוגמה קצת יותר מצויה. סוג של התנהלות בבית, כן? אומרים, תראה, גבר, הוא צריך לשלם בדייט, הוא צריך לקחת אותי ולהסיע אותי ולעשות לי וכו'. יש בזה מן הצדק. למה יש בזה מן הצדק? כי גבר תפקידו להיות יזם, ולכן כשאישה רוצה לבחור גבר, היא רוצה לראות מישהו שיוזם, כי היא רוצה לראות שבאמת הוא ישלים את הצד הזה שהוא קצת חסר בה. אז יש בזה לשני צדדים. אם אישה עכשיו תתחיל להיות יותר מדי יזמית בתוך הקשר, יכולה לכבות את הגבר. אם גבר יפסיק להיות יזם בתוך הקשר, הוא יכבה את עצמו גם, וגם הוא יכבה את האישה. אם אישה תפסיק להיות זאתי שמשפרת דברים, והיא תדרוש שגם בעלה ישפר דברים, אגב, אחד ההבדלים הבולטים בין גברים לנשים, ששומעים את זה כל הזמן מהתלונות, לא קראתי על זה שום מחקר, אבל כל הזמן בתלונות ובצחוקים שעושים על גברים ונשים, תמיד מדברים על זה, שנשים הן מאוד פרטניות, הן מאוד יורדות לפרטים, שגברים לא. עד כדי כך שיש, זה כן קראתי מחקר, שנשים רואות יותר צבעים מגברים וכו'. זה מאוד מתאים, כי בן אדם שהוא צריך לקחת דבר ולשפר אותו, הוא צריך ממש לרדת להמון פרטים, לעומת בן אדם שהוא צריך ליזום דבר ולתת למישהו אחר לשפר אותו, הוא צריך פחות פרטים. מי שבאמת יעקוב אחרי זה, בלי כעס, בלי עכשיו לנסות להתעמת עם התיאוריה הזאת סתם רק כי היא אומרת שיש הבדל בין גברים לנשים, אלא קחו את התיאוריה הזאת איך שהיא ותנסו באמת להלביש אותה על זוגות שאתם מכירים, עליכם בעצמכם אם אתם בני זוג. אתם תראו שזה פשוט מיישב, עוד פעם, ככה זה לפחות היה אצלי, לא לקחתי את זה מעצמי, כי אני, שוב, כמו שאמרתי, יש לי מקורות לזה, אבל כשאני בדקתי את זה, ובדקתי את זה המון, זה פשוט התיישב לי בכל מקום שראיתי את זה. זה היה ממש מיושב טוב, וזאת לא התיאוריה הראשונה שאני בודק. היה הרבה תיאוריות שבדקתי קודם, וזה פשוט לא, היה הרבה מקומות שזה נתקל בקיר. אז נניח, כן, זה יכול לפגוש אותי בעבודה, זה יכול לפגוש אותי בתוך קשר בזוגיות, ההבדל בין גברים לנשים. איפה זה עוד יכול לפגוש אותי? לא יודע, עוד פעם, זה... שוב, הדרישה לפרקטיקה היא מובנת, אבל הציפייה היא לא נכונה. זאת אומרת, הציפייה שיהיה איזשהו הבדל מאוד חד, מאוד חותך בין גברים לנשים, הוא לא נכון. יש הבדל, הוא לא כזה גדול.
אני יכולה להבין, זה יותר בהתנהלות. יכול להיות אפילו גבר ואישה באותו תפקיד, היא פשוט תתנהל איתו בצורה אחת והוא יתנהל בצורה אחרת. נכון. הבנתי. אוקיי, משהו שרציתי שנדבר עליו זה, לא יודעת אם לקרוא לזה אפליה, אבל יש איזשהו פחד מנשים, אפשר לקרוא לזה היום. אני יכולה לראות את זה בהרבה זוגות ברשתות, שדווקא שם האישה היא הדומיננטית והיא החזקה, בדרך כלל אפשר לראות אותה, סליחה על הגזענות, גם שמנה, זה בדרך כלל מאוד מתחבר עם המסרים. היא כאילו אומרת שתעשו, אפשר הכל, ואישה יכולה ככה וגם ככה, ואת לא צריכה להתאמץ, והרבה דברים כאלו. ואז גם אפשר לראות שלידה עומד גבר שהוא יחסית חלש. מבועת. כן, קצת מבועל, כן. אז כאילו, יש תופעה כזאת, זאת אומרת, זה לא משהו שהוא לא קיים. יש בדיחה של סינים דווקא, שפעם עמד מישהו באיזה בר ואמר, כל מי שפוחד מאשתו, שיעבור לצד השני של הבר. יתרכז בצד שמאל נניח של הבר. וכולם קמו והתרכזו בצד השני של הבר, חוץ מבן אדם אחד. אמרו לו, מה, אתה לא פוחד מאשתך? אמר להם, לא, אשתי אמרה לי לא להתקרב ליותר מדי אנשים. אז לא במקומות הומי אדם. דווקא בדיחה של סינים, כי הסינים זה עוד מושרש אצלהם בתרבות. בוא נדבר רגע אחד על העיקרון, בסדר? אוקיי. באופן עקרוני, במערכת יחסים אמורה להיות מידה מאוד קטנה של פחד אחד מהשני. שוב, לא פופולרי מה שאני אומר יכול להיות, כן, אבל... צריכה להיות. כן, צריכה להיות מידה מסוימת של פחד, לא פחד מהבן אדם של מה הוא יעשה לי, אלא פחד מסוים לאבד אותו. כי אם אני לא יהיה לי את המידה הקטנה, זה צריכה להיות ממש כמו תבלין. אם לא תהיה לי את המידה הקטנה הזאת של הפחד, כבן אדם אני מתחיל לזלזל, בלי שאני ארצה, גם אם אני הבן אדם הכי טוב והכי אוהב, אין מה לעשות. בחיים יש לנו המון דברים שלוחצים עלינו, ופתאום העבודה לוחצת עליי, ופתאום הילדים לוחצים עליי, ופתאום עוד הרבה דברים לוחצים עליי, ואם אני לא משמר את הכמות הקטנה הזאת של הפחד מלאבד את הצד השני, שהצד השני יאבד בי עניין, שאני יאבד בו עניין, זה גם פחד. כן? אז זה פשוט נדחק הצידה באיזשהו שלב. בסדר? אז כן צריכה להיות מידה מאוד קטנה, מאוד מסוימת של פחד בין בני זוג, בין כל שותפים אגב, זה לאו דווקא בין בני זוג, גם אם אתה עם שותף עסקי, ביום שאתה כבר תפסיק לפחד לאבד את השותף שלך, אתה מתחיל את התהליך של ההידרדרות עד שבסופו של דבר אתם תתפרדו וזה יתפרק. מה שאת מדברת עליו, את מדברת על משהו אחר. את מדברת על פחד הרבה יותר גדול, שהוא לא מוצדק. זאת אומרת, מטרתו היא לא לשמור, לפי מה שאני מבין, כן, תאשרי אותה קחישי כמובן, אין מטרתו לשמור על הגחלת דולקת בתוך מערכת הנישואין, או בתוך המערכת הזוגית שהם נמצאים בה, אלא, לא מטרתו, אלא תוצאתו, בוא נקרא לזה ככה, היא להשאיר את האישה בשליטה ובמצב שהיא מעל הגבר. כן, אני רק אגיד שאני לא באמת מכירה אותם. זה נטו ממה שנראה לי מהרשתות. כן, אוקיי. אוקיי, אבל כן. אני לא מאמין שהתמונה שקיבלת מהרשתות הפתיעה אותך. הפתיע, לא יודעת, זה משהו שרואים היום. היא התיישבה לך עם זוגות שראית גם במציאות, זאת אומרת, זה לא משהו זה משהו קיים, אבל יכול להיות שהופתעת מהווליום או משהו כזה. כן. בסדר. אבל כן כשנכנסים לתגובות, רואים כאילו את ה... לא יודעת אם יש הפתעה, או שכאילו פשוט בני אדם, כן יש בהם עדיין קצת בינה, והם אומרים, שומעים, לא אמורים להתנהג ככה. לא, עוד פעם, הנושא של ההפתעה ולא ההפתעה, זה לא בא לתת לזה הצדקה, אלא אמרתי, יש הרבה פעמים, כשאנחנו רואים איזושהי תופעה ברשת, והיא נורא מוזרה לנו, זה אומר שבחיים לא ראינו את זה. לא, רואים לי כמה וכמה זוגות. אז זה לא רק מהרשת, זה מה שאני אומר, זה לא רק מהרשת, זאת אומרת שיש חיי רשת ויש את החיים במציאות, אלא זה ככה. עכשיו, בעיניי מה שגורם לדבר הזה, זה הרבה מאוד חוסר גבולות. ואני אסביר מה אני מתכוון. כאשר בן אדם נכנס למערכת יחסים עם מישהו אחר, לא משנה עם מי זה. אני בכוונה לא מקביל את זה דווקא לזוגיות, אלא אני לוקח את זה להרבה מקומות אחרים. שותפות, עובד ומעביד,
חברותה של לימוד, בסדר? לא משנה מה, כשבן אדם נכנס למערכת יחסים, יש שתי גישות, אוקיי? יש גישה שמאמינה בבני אדם, ויש גישה שמאמינה במערכות. ואני אסביר את ההבדלים ביניהם. אם אני נורא מאמין בבני אדם, אז אני אומר, יש לי עבודה קלה. אני אבחר את הבן אדם הנכון, אני אבחר את הבן אדם הטוב, ומי שהוא טוב הוא ממשיך טוב עד הסוף. ואז אני כבר לא אצטרך לעבוד בתוך המערכת. אני אבחר את הבן או בת הזוג הכי טובים, אני אבחר את השותף הכי טוב, אני אבחר את השותף לספסל הלימודים הכי טוב, נגמר הסיפור, החיים שלי מסודרים. אוקיי? אוקיי. יש את מי שמאמין במערכות. זאת אומרת שהוא אומר, תראה, בני האדם הם יצורים שמשתנים כל הזמן. והם נורא מורכבים גם. אז גם אם אני רואה שהוא טוב, אני באמת מאמין שהוא טוב עכשיו, אם אני אאפשר לו מספיק להיות לא טוב, הוא יהפך להיות כזה. זאת אומרת, אם אני אשאיר אותו במקום שהוא קר פורה להתנהגויות לא טובות, הוא פשוט יהפך לכזה. עכשיו, איפה אנחנו נראה את ההבדל המהותי ביניהם? מעבר לזה שהבן אדם ההוא יגיד לעצמו, אני כן רוצה, הבן אדם שמאמין במערכות, השני, יגיד לעצמו, אני כן רוצה לבחור בן או בת זוג טובים, אבל אני לא חושב שהעבודה שלי נגמרה שם. אני אצטרך להמשיך לתחזק ולעבוד את זה בכדי לוודא. אחד הנקודות הכי מרכזיות יהיה בגבולות. האדם שמאמין בבני אדם לא יראה צורך להציב גבולות בתוך המערכת. ואילו האדם השני שמאמין במערכות, הפוך, כדי לשמר את האדם שמולו טוב, וכדי לשמר את הסיבה שבגללה הוא התחתן, או שבגללה הוא נכנס לשותפות, הוא יציב גבולות. עכשיו, להציב גבולות זה משהו שהוא לא נעים. לאף אחד מאיתנו. כולנו רוצים שהעולם מתנהל באיזשהו סדר מסוים, שהולך ורק מתנהל איכשהו בלי שום תוספת מצידנו. אנחנו לא אוהבים להתאמת, אנחנו לא רוצים לבוא לבן אדם ולהעמיד אותו במקום מה שנקרא. להציב גבולות זה לא דבר נעים. ולכן רוב האנשים נמנעים מזה. מה שהם לא מבינים זה שברגע שאתה לא מציב גבולות, מה שקורה זה שאחר כך אתה מציב גבולות בצורה מאוד מכוערת, מאוד לא יפה. תן לזה מאוד דוגמה פשוטה. נניח ואני ושכן שלי שכנים בשדות. יש לשנינו שדה של 100 מטר מרובע. בסדר? לא גדול. ולא שמנו בינינו גדר. ואני אומר לעצמי, בוא נשים גדר, למה ליצור בעיות? אז אני בא אליו, אומר לו, שמעון, מה נשמע? הכל בסדר, אחי, חשבתי, כדאי לשים בינינו גדר. בוא נביא מודד מקצועי. נשים גדר, חצי, הולך, יופי, אנחנו יכולים כל יום על הגדר הזאת לשתות קפה, נשארנו חברים טובים והצבתי גבול. מה קורה אם לא הצבתי גדר, ואני רואה ששמעון פולש לשטח שלי קצת. שם נגס לי איזה מטר בשדה. עכשיו אני אבוא ויגיד לו, הגבול כבר לא יהיה כל כך נחמד, נכון? צריך להגיד לו, אחי, מה זה? זה לא בסדר, אתה פולש לי לשטח, ותגיד לי, לא נכון, כן נכון, ואז אנחנו נביא מודד, תגיד, מה אכפת לך, אתה גם ככה לא משתמש בזה, שנה הבאה אני אחזיר לך, וכל מיני יכול להיות. מה קורה אם במשך 10 שנים נתתי לו לקחת לי חצי מהשדה? פה אני כבר אצטרך הרבה יותר אנרגיה והרבה יותר כוח בכדי לייצר את הגבול. זאת אומרת שכמה שאני שם את הגבול יותר מוקדם, כשהדבר הוא קטן יותר, אני צריך להשתמש בפחות כוח בכדי להציב אותו. ולכן, כשבן אדם נכנס למערכת כלשהי, שבה יש לו יחסים עם בן אדם אחר, הוא חייב להתחיל מההתחלה להציב גבולות. בצורה נורמלית, בצורה טובה. מה נעים לי, מה לא נעים לי, מה נחמד לי, מה לא נחמד לי, איך מדברים אליי ואיך לא מדברים אליי, איך כדאי להפעיל אותי ואיך אסור להפעיל אותי. עכשיו, למה לא נעים לנו להתאמת? כי כשאנחנו מתאמתים בעצם, אנחנו לוקחים סיכון. כי יש סיכוי טוב שהצד השני יבוא ויגיד לנו, מה אתה בכלל מתלונן? אתה לא קראת את התמונה נכון, אתה בכלל לא בסדר פה. וזה יכול לקרות. נראה איך אני בא לא יודע מה, נראה איך אני בא לאשתי, אני אומר לה, סליחה, איך עשית ככה וככה. את כל הדבר הזה אני בכלל לא חייבת לעשות. אני עושה לך בכלל טובה שאני עושה את זה, ואתה עכשיו מתלונן. אני לוקח את זה, אני לוקח פה איזשהו סיכון, בסדר? ובכל זאת, כדאי לנו, ואנחנו צריכים וחייבים לקחת את הסיכונים האלה בכדי לכונן זוגיות ומערכות יחסים טובות. כי אם אנחנו לא נציב את הגבולות האלה ולא נעשה אותם כשהם קטנים, או שהמערכת תתפרק, או שהיא תהפך להיות מערכת שמנצלת אותי נורא, את הצד שלא הציב גבולות, או שאני אצטרך להציב את הגבולות בשלב מאוחר, ואז לשבור חוזה סוג מול הבן אדם שאיתו אני מכונן מערכת יחסים. תחשבו
לא יודע מה, כל בוקר גבר בא וזורק את הגרביים שלו בסלון, זו תלונה חוזרת, וזה בסדר במשך שנתיים כשאין ילדים, ופתאום כשמגיע ילד והעבודות בבית מתרבות, פתאום האישה אומרת, למה אתה משאיר את הגרביים שלך בסלון? זה לא בסדר, עכשיו, הוא כבר רגיל לזה. אז אני לא אומר שזה נכון, אני לא אומר שזה מוצדק, אבל אני אומר שעכשיו יצרנו לעצמנו עבודה הרבה הרבה יותר קשה בלכונן את הגבול, מה שנקרא. כן, ספציפית רציתי להוסיף על הצבת גבולות, שפתאום הצבת גבול נהיית יותר מכוערת. אז אני לא חושבת שזה רק באנרגיה, כן, צריך הרבה יותר אנרגיה בשביל להציב את הגבול. אני חושבת שגם הדרך שהיא תצא מאוד מאוד מעוותת, בדיוק כמו שנתת פה בדוגמה עם האישה. פתאום כבר שהיא תעיר על הגרביים, זה לא, אתה יכול בבקשה לקחת את הגרביים כי זה מפריע לי וכולי, אלא זה יהיה, למה אתה תמיד שם ככה? זה כבר יוצא על משהו שטעון שנתיים. נכון, נכון. זהו, אוקיי. כן, עוד דבר שרציתי שנתייחס אליו, זה לגבי מה שפתחתי בהתחלה. אמנם אני צוחקת עם בני דודים שלי, שאם אני אלך להתלונן שהם הרביצו לי, למרות שאני הרבצתי להם, יאמינו לי, אבל יש בזה מן המוצדק. מה זה מן המוצדק? זה דבר נכון. מה שאת אומרת זה דבר נכון. שמענו לא מעט סחיטות כאלו ודברים כאלו. נכון. עכשיו, אני מבינה מאיפה זה נובע, כי באמת, לרוב הגבר הוא החזק יותר פיזית. כן. לא, לא משם זה נובע. כן, לא, לא. זה נכון, אני לא חושב שמשם זה נובע. אוקיי, אז תמשיך. מה, את בעצם אומרת כן, בוא נדבר על זה, כי לא תמיד זה נכון. אני חושבת שהרבה מאוד פעמים נעשה שם עוול לגברים. אגב, גם אמרת שבגירושים רואים שהרבה פעמים הגברים סובלים. נכון. נכון, אבל נתת את ההתייחסות של תהליך הגירושים. אני חושבת שגם בחוזים של הגירושים, אני יוצא לי לשמוע על אם זה חוזים או מזונות ודברים כאלו. עכשיו, אני מבינה שזה נובע מאפליה מתקנת, אבל איפה הגבול? זה לא, כאילו... עוד פעם, אני חושב שאם היה עדכון והבנה של המקום החדש, סו-קולד, של האישה בחברה, אז לא היינו מגיעים לכל המקומות האלה. בוא ניקח דוגמה, בסדר? רגע, מה זה המקום של האישה בחברה במשפט אחד? שהיום המקום שלה מבחינה פיזית הוא כבר כמעט כמו, מה זה כמעט? הוא כמעט כמו גבר. לא, הבנתי, אוקיי. עדיין השכר אצל נשים הוא יותר נמוך בקצת, לפי מה שקראתי לפני איזה שנה, לא קראתי את זה בעדכון האחרון, אבל זה עדיין יותר נמוך, אבל זה לא מה שהיה פעם. זאת אומרת, זה לא שפעם אישה היא אומללה שאין לה דרך לפרנס את עצמה וכו' וכו'. אז עוד פעם, שוב, לדעתי, הנקודה של האפליה הזאת, שהיא באה כביכול לתקן את העוול, היא לא הדרך הכי טובה שהיה אפשר לעשות את זה. כי שוב, ואני לא מתכוון שהיא לא הדרך הכי טובה, כי היא לא פתרה דברים. היא פתרה דברים. ואם אין דרך אחרת, אז כן, בסדר, מה לעשות? זה מה יש. אני חושב שצריך לשכלל אותה ולהכניס מאחרי ההיגיון. ועוד פעם, כמו שדיברנו על הגבולות, אז באותה השאלה, במדינות מתעוררים לעשות חוקים רק שקורה אסונות. אז נניח, מאיפה נבע הדבר הזה שאם אישה מתלוננת על גבר שהוא מאיים עליה, אז ישר עושים לו צו הרחקה ומכניסים אותו למעצר, כי היה כמה פעמים, לא מעט, וזה עצוב, ושוב פעם, זה דבר מאוד מאוד כואב, אני לא אומר שלא, שנשים התלוננו ולא התייחסו אליהם ברצינות, ובסוף נרצחו. אז אמרו, אין בעיה, חובת ההוכחה עליכם, אתה אשם עד שתוכח חפותך. במקום יש לך חזקת חפות, לכל בן אדם יש חזקת חפות, אתה חף מפשע עד שתוכח אשמתך, הפכו את זה במקרה הזה. זה דרך מסוימת לתקן דבר, עד שנמצא פתרון טוב יותר, בסדר? זה דרך מסוימת לתקן דבר שגבר יהיה חייב לשלם מזונות, כי בדרך כלל הוא המפרנס העיקרי, ואישה מחזיקה את הבית, לא יודע כמה זה כבר נכון להגיד את זה היום, אפילו להגיד את המשפט הזה, עד שנמצא דרך אחרת. בואו נבדוק האם החוקים האלה שקבענו, הם באמת עדיין מחזיקים מעמד במבחן המציאות.
הבנתי, אוקיי, בסדר. אני אוסיף על זה רגע אחד עוד איזה משהו. באחת ההלכות המעניינות, הנושאים המעניינים בתורה זה הלכות כתובות. סתם, זה נורא נורא מעורר התפעלות שהתורה חשבה אפילו בתוך התרבויות העתיקות שהיו מאוד מאוד מזלזלות בנשים, היא עיגנה זכויות של נשים שהן רק 3,000 שנה, 2,000 שנה אחר כך התעוררו גם תרבויות אחרות לעדכן אותן. זה משהו מדהים, כאילו מי שמסתכל על זה מבין שיש פה משהו לא רגיל. זאת אומרת, בזמן שנשים נרצחו כי הם התחצפו, התורה דאגה שלא יהיה קל לגרש אישה, כי היא מבינה שלא יהיו בנות ישראל הפקר. התורה דאגה שיהיה לאישה זכויות באוכל ובביגוד ובהכל. ממש, באמת זה. עכשיו, אחד הדברים הכי יפים בהלכות האלה זה שהכל נקבע שם לפי הסטנדרט. אוקיי. זאת אומרת, באים לבן אדם ואומרים לו, תקשיב אדוני, אתה צריך לשמר, להתחייב לאשתך שאתה תיתן לה את הסטנדרט שמגיע לה. עד כדי כך דוגמה, שיש כלל שנקרא עולה עמו ואינה יורדת עמו. זאת אומרת, אם אדם מתחתן עם אישה ממשפחה עשירה, יש לזה איזושהי הגבלה, תכף אני אגיד אותה, זה יוציא קצת העוקץ, אבל לא משנה, כי הרבה משתמשות בזה, כי הם שמעו את זה מאיזה דרשה של רב, שלא כל כך ידע את ההלכות, אבל לא משנה. אז אם אדם מתחתן עם אישה ממשפחה עשירה, הוא צריך להשוות את הסטנדרטים שהיו לה. זה בתנאי שהוא לא גר איתה בבית. בסדר? אם הוא משרה על ידי שליש. זאת אומרת, אם הוא גר בבית בנפרד והיא גר בבית בנפרד, כי יש לו כמה נשים, אנחנו מדברים פה על פעם, אוקיי. אז הוא חייב לזה. אם מתגוררים באותו בית, אז היא מגלגלת עמו אפילו בלחם ושום. בסדר. לחם ובצל. בסדר. אבל בסופו של דבר, התורה דאגה לזה, והתורה גם דאגה להכתיב לנו שהכל קשור לסטנדרטים שבאותו דור. ומי שהיום יקיים את הלכות כתובות כפשוטן, זאת אומרת, כמו שכתוב בגמרא, שצריך להביא לאישה בגד פעם בשנה, אז הוא לא הביא לה את המינימום. זה לא נכון. כי היום זה לא שייך. אז מוקפד מאוד מאוד להסביר שם שכל הדברים האלה הם דוגמאות לסטנדרט שהיה אז, ויש מה ללמוד מהדוגמאות האלה. זאת אומרת, זה לא סתם דוגמאות טרחניות, אבל זה רק הסטנדרט שהיה באותה תקופה. לא נכון לגבי הסטנדרט שבכל דור ודור. וזה מאוד חכם לייסד מערכת כזאת, כי בעצם כשהדור משתנה, והמציאות של נשים וגברים משתנות, צריך לשנות את הדברים בהתאם. ואנחנו כחברה היום לא עשינו את העדכון הגרסה האלה כמו שצריך. ועוד פעם, זה בסדר, כי לחברה לוקח זמן הרבה יותר להשתנות מאשר לבן אדם פרטי, כי צריך שהרבה יותר אנשים יקבלו החלטה שזה לא טוב, ושהם סובלים מזה בכדי לשנות. לוקח זמן, אבל לדעתי לאט לאט זה מתאזן, והלוואי, והאיזון לא יהיה עוד פעם קיצוני לצד השני. אלא הוא באמת יגיע לאיזשהו מרכז, לאיזשהו אמצע, ונבין שאנחנו לא במלחמה פה. פשוט לכל אחד יש תפקיד. ואם כל אחד ישכיל לעשות את התפקיד שלו, ולא סתם להיעלב מזה שלא נתנו לו את התפקיד של הצד השני, אז הכל יהיה בסדר. אוקיי, מהמם ממש. פעם שעברה ביקשתי טיפים, אבל הפעם אני חושבת שהטיפ המרכזי, כבר אמרת אותו, וזה פשוט לשכלל את זה בחיים ובהחלטות. פשוט לקחת את זה בחשבון, את המהות. בין אם זה גברים שיקחו את המהות שלהם ונשים שיקחו את המהות שלהם, פשוט לשכלל את זה בהחלטות ובבחירות בחיים. מסכים לגמרי. זה מה שאני לוקחת. כן? אחלה דבר. אני אתן עוד טיפ-טיפה אולי, או שזה טיפ-טיפה אהבתי, או שזה כאילו סוג של חידוד של הטיפ שאת נתת. אני חזרתי על מה שאתה אמרת, לא נתתי. לא, בסדר, סיכמת את זה יפה. סיכום טוב זה כמו חידוש, זה גם... אבל אני אתן איזשהו חידוד. בסופו של דבר, עזבי רגע אחד ההבדל בין גברים לנשים, אוקיי? אחד מהדברים המרכזיים שבן אדם בוגר עושה עם עצמו בחיים, זה לדעת את המגבלות שלו. וזה אף פעם לא נעים לנו לעשות את זה, כי יש בנו איזושהי תפיסה עצמית שאנחנו כאילו בלתי מוגבלים. יש לנו תפיסה כזאת על עצמנו, וצריך להיזהר ממנה. אבל אחד מהדברים שבן אדם בוגר עובר עם עצמו, אחד מהתהליכים זה שהוא פתאום מבין, וואלה לא, אני לא יכול להיות כל מה שאני רוצה, אני לא צריך להיות כל מה שאני רוצה, יש דברים שאני טוב בהם, יש דברים שאני פחות טוב בהם.
אז בדיוק את אותו מערכת שמסננת את הדברים האלה, ואומרת, יש דברים שאני בסדר בהם, יש דברים שאני מצוין בהם, יש דברים שאני גרוע בהם, אני לא אגע בהם. בדיוק את אותו דבר כדאי לעשות גם כן בין גברים לנשים באופן כללי. שגברים ונשים יגידו, נכון שיש גברים חריגים, שהם נורא טובים בתקשורת, ונורא טובים לא יודע מה, אבל זה לא הרוב. זה לא הרוב. באופן כללי, אם אתה מסתכל כרגע ככלל, נשים יודעות לתקשר הרבה יותר טוב מאשר גברים. זהו, נקודה. לא צריך בכוח להפוך את זה. באופן כללי, לגברים יש הרבה יותר כוח פיזי מאשר נשים. זה לא אומר שאין נשים שאני מפחד ללכת איתה מכות. יש. אבל זה לא מעיד על הכלל. אז אין עניין שבן אדם, כמו שבן אדם שלא מודע למגבלות שלו, הוא דן את עצמו לסבל, כי בסופו של דבר הוא ירגיש שהוא לא ממצא את הפוטנציאל שלו, למרות שהוא עבר אותו בכמה וכמה רמות, כי הוא תמיד ירצה יותר. אז גם נשים, הם כל הזמן ירצו לעשות את כל מה שגברים עושים, בעוד שזה בכלל לא חלק ממה שהם צריכות לעשות. ואותו דבר, גברים כלפי נשים. כן, אם גבר נורא יתאמץ להיות מודע לפרטים בצורה מאוד מאוד קיצונית. הוא סתם, לא שאין גברים כאלה, שוב פעם, באופן כללי, נהפוך את זה לשאיפה כללית של כל החברה, זה פשוט יהרוס. יהיו פשוט מלא גברים מתוסכלים ומלא נשים מתוסכלים. בדיוק, כמו שבן אדם שלא מוכן להיות מודע למגבלות שלו, הוא יהיה מתוסכל מעצמו כל הזמן, כי הוא תמיד ישאף מעצמו ליותר ממה שהוא באמת מסוגל. אז רגע אחד להניח את כלי הנשק. כאילו, בואו, הכל בסדר. נתתם החלפית, עשיתם מלחמה טובה, אתם צריכות ואנחנו צריכים כחברה לשמור על ההישגים האלה. אני לא אומר שלא, אבל הגיע הזמן לחשוב כמו אחרי מלחמה, לא כמו בזמן המלחמה. הבנתי. כי אם אנחנו נמשיך להילחם, באיזשהו שלב אנחנו נאבד את ההצדקה במלחמה שלנו, ואנחנו נלך אחורה, ואז ההישגים שהשגנו במלחמה יעובדו. כי פתאום אנשים ירגישו לא בנוח שהם כל כך, יש להם כוח על גברים, אז הם עוד פעם יחלישו את עצמם, ואז הבת שלהם כבר תקלוט שהיא צריכה להיות חלשה מול גבר. חזרנו למצב של לפני 200 שנה. אבל אם אנחנו נדע להשכיל לעצור בזמן, ולהגיד, זהו, סיימנו להילחם, בוא נשמר את ההישגים שלנו עד עכשיו, זהו, זה עכשיו כבר לא צריך, זה עכשיו כבר לא צריך, זה עכשיו כבר לא צריך, לדעתי יש יותר סיכוי שהדבר הזה יגיע לאיזון. הבנתי. אוקיי. יפה מאוד. אז תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה לכם שהאזנתם והקשבתם. אם יש לכם שאלות, תהיות, סתירות, לא משנה מה, אתם יכולים לכתוב לנו כאן בתגובות. יש לכם רעיונות לפרקים נוספים, נושאים שמעניינים אתכם, דברים שאתם הייתם רוצים לשאול את דוד שלכם ולא שאלתם אותו, שאין לכם דוד, זו גם אופציה. אתם מוזמנים לכתוב לנו כאן בתגובות ואנחנו נשתדל להתייחס. תודה לכם.